שלום לכולם, היום אנחנו נקבל הסבר קצר על שעוני הקסיו של T&I, גם שיעזור לכם להכיר את השעונים, יעזור לכם לתפעל אותם ולמכור אותם יותר בקלות. באופן כללי אפשר לחלק את שעוני הקסיו לארבע קטגוריות, שעוני אנשים, שעוני ילדים, שעוני גברים אדיפיס ושעוני ג'י שוק. אנחנו נתחיל אה, בתפעול השעונים, כל שעוני הקסיו עובדים כמעט אותו דבר, אם זה שעוני הנשים ואם שעוני הג'י שוק בכללים עובדים על אותו עיקרון, אנחנו נתחיל עם שעון הנשים, שעוני הנשים יש לנו מבחר גדול ועצום של שעונים בכל הצבעים בכל הדגמים הם מאוד יפים מאוד אלגנטים, אה, נתחיל בתפעול של השעון השעון הזה יש לו שלושה כפתורים, בדרך כלל כל שעוני הקסיו לחיצה על הכפתור בצד שמאל למטה, זה כפתור המוד, זה יעביר לכם את הפונקציות השונות של השעון. במקרה הזה אנחנו נמצאים במצב של תצוגת שעה, לחיצה על כפתור המוד יעביר אתכם לשעון מעורר, AL, לחיצה נוספת על כפתור המוד תעביר אתכם לסטופר, ולחיצה נוספת תגרום לשעון להבהב. תמיד שהשעון של קסיו מהבהב הוא נמצא במצב של תכנות, במצב הזה אנחנו יכולים לכוון את השעה בעזרת הכפתורים בצד ימין. במקרה הזה אנחנו נלחץ על הכפתור בצד שמאל למעלה אנחנו נראה שהשעה מהבהבת, נוכל לשנות את הערך בעזרת הכפתור בצד ימין למטה. לחיצה נוספת על הכפתור העליון תעביר אותנו לדקות. לחיצה על הכפתור מתחתיו תשנה את הערך. לחיצה נוספת על הכפתור העליון אנחנו נגיע לחודש, ליום וליום בשבוע. בשביל לצאת ממצב תכנות לוחצים על כפתור המוד ולמעשה גמרנו לכוון ולתכנת את השעון. על אותו עיקרון אנחנו עוברים עכשיו לשעון הילדים ה-LW200 שעון מקסים מגיע במגוון של צבעים תכלת אדום שחור לבן ורוד מומלץ מאוד נוח מאוד לילדים נוח לתפעול יש לו כפתור תאורה גדול שנמצא מקדימה כפתור הזה וגם כאן יש לנו למעשה ארבעה כפתורים לחיצה על כפתור המוד התחתון יעביר את הפונקציות של השעון יש לו שעון מעורר יש לו סטופר יש לו זמן כפול זאת אומרת שאפשר להציג שעון גם בשעה אחרת של העולם וחוזרים לשעה רגילה תכנות של השעון במקרה הזה כפתור האג'אס נמצא בצד שמאל למעלה לחיצה ארוכה על הכפתור בצד שמאל למעלה תגרום לשעון להבהב וכמו שכבר אמרנו כל פעם שהשעון מהבהב ניתן לתכנת אותו ואז בעזרת הכפתורים בצד ימין אנחנו משנים את הערכים לחיצה על הכפתור העליון אה, סליחה לחיצה על הכפתור התחתון מאפסת את השניות לחיצה על כפתור המוד תביא אותי לשנות את הערך של השעה לחיצה נוספת על כפתור המוד אנחנו בדקות, משנים את הדקות, לחיצה נוספת על כפתור המוד אנחנו בשנה, נשנה את השנה הנכונה וכן הלאה. לצאת ממצב תכנות, לחיצה קצרה על כפתור ה-adjust וגמרנו לתכנת את השעון. על אותו עיקרון בדיוק עובד גם הג'י-שוק, הג'י-שוק המוצר האיכותי של קאסיו, שעון שעמיד לזעזועים למכות מומלץ מאוד לחיילים Uh, לטיילים יש לו פה פונקציות גדולות פונקציות רבות כמו שעון רגיל שעון מעורר סטופר טיימר uh, שעון שעמיד למכות מאוד חזקות לחצן התאורה מאוד גדול ונוח במיוחד לחיילים שהם צריכים במהירות להציג את התאורה ולראות את השעה על אותו עיקרון לחיצה על כפתור ה-adjust הכפתור בצד שמאל למעלה תגרום לנו רגע אני רק אראה שאנחנו הרגיל לחיצה ארוכה על כפתור המוד בצד העליון למעלה תגרום לשעון להבהב ברגע שאנחנו נמצאים במצב של הבהוב זאת אומרת שהשעון נמצא במצב של תכנות ואז שוב בעזרת הכפתורים בצד ימין אנחנו משנים את הערכים ולחיצה על כפתור המוד משנה לנו את המיקום במקרה הזה הגענו לשעה נתקן את השעה בעזרת הכפתורים בצד ימין נעבור לדקות, נשנה את הערך, נעבור אה, לשנה, אחרי זה לחודש, ליום וכן הלאה, לצאת ממצב תכנות לחיצה קצרה על כפתור ה-adjust. שעון נוסף שיש לנו הם שעוני האדיפיס, שעונים אלגנטיים מאוד יפים, בא במגוון של צורות וצבעים, הכיוון של השעה נעשה על ידי הקטע מפתח לרוב קטע מפתח יוצא, יש לו למעשה שני קליקים, הקליק השני מכוון את השעה ואם אתם מכניסים מעט אתם מגיעים לקליק הראשון ואז אתם יכולים לכוון את היום בחודש. זהו לא לשכוח תמיד לסגור את הקטע מפתח עד הסוף בשביל שלא ייכנסו מים וזה על רגל אחת שעונה קסיו.